המחצית הראשונה לא הייתה ברמה גבוהה, גם פתח תקווה לא היו במגרש, התחילו במצב נייח וזו טעות קשה שלנו שדיברנו עליה. והחצי השני, באחת אחת, היה לנו שתי הזדמנויות לעלות ולא הצלחנו, וספגנו את הגול הזה, שגם בכל זאת ניסינו כל הזמן לחזור למשחק ובאנו לפה בשביל לנצח. היה משחק ברמה של פלייאוף עליון, משחק קצבי, משחק עם איכויות. דיברת על הפלייאוף העליון, באמת ההפסד הזה די סוגר או מסבך אתכם מאוד. אפשר להגיד היום שציפיתם השחקנים קצת יותר. לא, השחקנים נתנו היום. אני לא יכול לבוא בטענות ליכולת אישית שאם אתה מחמיץ ולא מפקיע, אבל אם אתה עושה את העבודה כמו שהתבקשנו ועשינו עבודה טובה היום, אבל התוצאה לא משקפת את מה שקרה במגרש. ראינו שבאחת ההחמצות של עדן אתה אמרת לו, ניסית לעודד אותו. איך באמת מנסים להוציא אותו מהמצב הזה? גם במכבי הייתה לו תקופה קשה לאורך כמה שנים. עכשיו הוא בא לפה על תקן של חוזר לקבוצת האם, בא סוג של להושיע או לעזור להתקפה, וזה עדיין לא זה. קודם כל אין אצלנו סוג של להושיע, עדן מבין את מה שנדרש ממנו, הוא משקיע המון, הוא מגיע למצבים, וזה כרגע לא נכנס. אני כבר אמרתי, זה כמו שקצת עם קצת עוד קצת ביטחון, עוד קצת שקט, אז הכדור ייכנס, אבל אתה לא יכול לבוא בטענות לשחקנים שעושים את המקסימום ועובדים על המגרש. ראינו את ללא היום מסופסל, יכול להיות שאתם נותנים טיפה יותר תשומת לב לגביע, והחלטת לשמור אותו? לא, ראית שלא. לא ויתרנו על תשומת לב היום. יש לנו גם את שלומי, גם את ללא. אנחנו משחקים עם עוד חלוץ בצד, פלוס חנן ממן, שזה חלוץ נוסף. שלושה שחקנים קדמים, והיום עשינו קצת החלפות בשביל להכניס גם את שלומי שעשה עבודה טובה, אבל לא הצלחנו היום להפקיע באמת יותר משאר אחד. ובסוף בכל זאת תחושת החמצה גדולה. כן, אנחנו יכולים להיות מאוכזבים מהתוצאה, אבל היכולת שלנו הייתה יכולת גבוהה. הראינו שאנחנו שייכים למעלה. זה לא הלך כל כך היום, הפסדנו, אבל אנחנו צריכים להרים את הראש מהר מאוד, יש לנו משחק חשוב ביום רביעי. איך אתם באמת מתייחסים אליו? כי זה סוג של, לא סוג, זה ממש להיות הולך גדול, כי קריית שמונה מעליכם פארק של 4 נקודות. זה משחק של ראש בראש, תלוי גם מה מכבי חיפה תעשה, אבל זה קודם כל כלום. קודם כל יש לנו משחק מאוד חשוב בגביע, ביום רביעי. אנחנו מתרכזים כל כולנו במשחק הזה. זה משחק שיכול לשנות לנו את העונה לעונה מצוינת. וכרגע אנחנו מתעסקים בזה. אתם באמת חושבים על, זאת אומרת, מבחינתכם כשדבר כזה עולה לראש אחרי הרבה הרבה שנים שהפועל חיפה לא הייתה במעמד הזה, שאולי אם לא פלייאוף עליון אז לפחות גבי יכול לעשות מהעונה הזאת משהו, עונה מתוקה? כן, אנחנו מאמינים בעצמנו, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לעשות את זה. לא יהיה לנו כאן נגד הפועל רמת גן, קבוצה חזקה מאוד. היא הוכיחה את זה במשחק הראשון, אבל אנחנו באים בשביל לעשות את העבודה.